הבבא סאלי נגד עורבים. העורב הפך את חיי לסיוט. אריה נוריאלי, תושב יפו בן 37 מתלונן, עורב גדול עורב לי, ועוקב אחריי ללא הרף בחודש האחרון. האמת, אין סיוט יותר מפחיד. האמת שזה מפחיד. הוא ישב אצל חברים בשדרות ירושלים על הגג, ופתאום העורבים התחילו להסתובב סביבו, הוא ניסה לגרש אותם, ומאותו רגע הם לא עוזבים אותו. ההנחה היום אומרת שכנראה היה שם קן שלהם, שבלי לשים לב הוא פגע בו. אוקיי. ומאותו זהו, רגע... כי כל כזה שהם נקמנים, הרי זה הסיפור. ברור, שמאותו רגע הם פשוט לא עוזבים אותו. עכשיו תקשיב, זה מטורף לגמרי. ואז מסתבר שיום אחרי הכותרת בעיתון, התקשר אליו הבבא סאלי, ואמר לו, תבוא אליי. מה? נסע לבבא סאלי. והבבא סאלי זה טוויסט שלא ראיתי מגיע. הבבא סאלי נתן לו הוראה. תבקש 3 פעמים סליחה מהעורב. למה? כנראה שזה בגלל גלגול נשמות, ושהעורב... זה מישהו שהעלבת פעם. כן, בדיוק, עכשיו אתה תבקש סליחה מהעורב, ואז הוא יעשה. ואז הכתב שלו, וזה עובד? הוא אומר, כן, מאז שביקשתי סליחה, העורב לא בא עוד פעם. גדול. חוץ מפעם אחת. People.